יש דבר שהוא בעיניי אולי הדבר הבסיסי ביותר שכל אחד מאיתנו צריך לזכור אותו, הוא חשוב מאוד ויש לו משמעות לכל החיים שלנו, לכל אחד מאיתנו, מיום שנולדנו ועד היום האחרון, הוא שייך לחיים של עם ישראל שלפני היותנו, לילדים שלנו. ממש הדבר אולי הכי משמעותי שיש. מהו? נקרא לזה ההסכם, הברית, שאלוקים כרת איתנו. יש הסכם. הסכם של עם ישראל עם הקדוש ברוך הוא. והוא הסכם שהוא מלווה אותנו כבר 4,000 שנה בערך, האמת היא הרבה יותר, והוא מסדיר את מערכת היחסים בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. מה כתוב בהסכם הזה שכל אחד מאיתנו לכאורה חתום עליו? מה יש בהסכם הזה? מה הוא כולל? מה הם שני צידי ההסכם? זה מאוד חשוב, כי למעשה ההסכם הזה אמור להתלחם בכיס, תמיד. מה מתחייבים לנו? מה אנחנו מתחייבים לאחרים? לקדוש ברוך הוא. זאת לא ברית, כן? ברור. אז מה עם הסעיפים בברית הזאת? זאת השאלה, זה נושא השיעור. ולהתחיל לומר שהמקום הראשון שאנחנו מוצאים את הברית הזאת, זה כמובן בברית בין הבתרים. אותה הברית שאלוקים קוראת עם אברהם אבינו, מופיעה בספר בראשית. השיעור לרפואת הרב סטבסקי. שיהיה בריא ושלם וכולנו יהיה בריאים ושלמים. מה יש בברית הזאת? שם יש ברית אחת. בברית בין הבתרים מוזכרת ברית אחת. הברית על ארץ ישראל, ומתואר שם באריכות, איך שעם ישראל ירד לגלות, למצרים, ועבדום ועינו אותם, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול, והקדוש ברוך הוא אומר, ביום ההוא קראת השם את אברהם ברית, לזרעך נתתי את הארץ הזאת, מנהר הפרת, מהים עד הנהר. כן? זאת הברית, ברית בין הבתרים, שהיא הברית על ארץ ישראל, שבמסגרתה מובהר שעם ישראל מקבל את הארץ, לא תמיד הוא יהיה בתוכה. זה, יש פעמים שכן, יש פעמים שלא, אבל זאת ארץ שלו. וזאת הברית הראשונה שאנחנו מכירים. כן? ובדרך כלל כשמדברים על הברית, אם תשאלו מישהו פעם, על מה אלוקים קראת ברית עם עם ישראל? מסתכל על ארץ ישראל. מופיע בהרבה מקומות, מופיע בתהילים, מופיע ב... לא רק אצל אברהם, אלוקים גם קורא את ברית עם יצחק ועם יעקב, מחדש אותה. את הברית הזאת, תשימו לב, זה ברית שמתחדפת הרבה פעמים. היא נחרטת, הנושא הוא, אנחנו נדבר עכשיו בשיעור, מהם פרטי ההסכם, כן? אבל למעשה, אנחנו מחדשים אותה כל פעם מחדש. כל תינוק שנולד נכנס בבריתו של אברהם אבינו. הוא נכנס לברית. עם ישראל במעמד הר סיני נכנס לברית. לפני שהם נכנסים לארץ, משה רבנו קוראת איתם ברית בעבר הירדן. נכנסים לארץ, קוראת איתם ברית בהר גרזים ובהר עיבל. יהושע מחדש את הברית עם עם ישראל בסוף ימיו. נחמיה מחדש את הברית הזאת. וכן על זה הדרך. זאת אומרת, היו הרבה מעמדים שבהם מלכים חידשו את הברית, הזכירו אותה לעם. וזה מאוד חשוב, כי לפעמים אדם יש לו הסכם בכיס, והוא לא טרח לפתוח אותו, לדעת מה כתוב בו. אז יש מעמדי חידוש הברית. אבל השאלה היא עכשיו לא מה הם המעמדים שבהם חודשה הברית הזאת, אלא מה כתוב בברית הזאת. אז אמרנו, הדבר הראשון זה ברית על ארץ ישראל. ויש לה הרבה משמעויות לברית הזאת. למשל, שכשאנחנו לא בארץ, יש שממה. אף אחד לא יכול... להתיישב באופן קבע. יש מדי פעם אנשים שנמצאים באופן זמני,
אבל קבע, משך 1900 שנה של גלות, הארץ הייתה שממה, וזה חלק מהברית. חלק נוסף של הברית זה שכשהעם ישראל חוזר לארץ, אז הארץ מאירה לו פנים, תת פירייה בעין יפה, וגם את זה אנחנו מכירים כולנו. וזה סעיף אחד של הברית. יש לברית הזאת באמת 13 סעיפים. חכמנו אמרו, גדולה מילה שנחרטו עליה 13 בריתות. יש 13 סעיפים לברית הזאת. מה עם כל הסעיפים של הברית? אז אנחנו נושא אחד יודעים, נכון? מה הנושאים הבאים של הברית? אז אני שואל שאלה, אתם יכולים להיות שותפות בדיון, אבל אם אתם, לא, אז אני רץ לבד, אבל אני אשמח שתהיו מעורבות. איזה עוד נושא נחרטה עליו ברית? שהוא לא יעזוב אותנו. שאלוקים לא עוזב את העם ישראל. יש לכם פה תנ"ך, אני יכול להראות לכם איפה זה כתוב. בברית המילה, אז שם מוזכרים הרבה פרטים של הברית שאלוקים קראת עם עם ישראל. שם כתוב שאלוקים קוראת אותנו ברית, והלשון, אני אקרא לכם את זה מיד. סוף פרפת לך לך. והקימותי את בריתי ביני ובינך ובין זרעך אחריך לדורותם לברית עולם, להיות לך לאלוקים ולזרעך אחריך. אני אהיה לך לאלוקים. אני לא עוזב אותך. אני כאילו מלווה אותך, תמיד משגיח עליך. אני איתך? כן? זה ברית, להיות לך לאלוקים. בכלל הברית הזאת יש גם ברית על קיום עם ישראל. כן? שעם ישראל יהיה קיים. ולמעשה, כאשר נגיד היטלר החליט שהוא רוצה להשמיד את עם ישראל, אז הוא למעשה מתמודד מול הברית של הקדוש ברוך הוא איתנו. אז אפשר לפגוע, כן, לפגוע בחלקים מעם ישראל, אבל למחוק את עם ישראל, למחוק שלא יהיה בכלל, זה אתה מתמודד עם ברית אבות. אם אלוקים שם את השם שלו עלינו, אומר, זה לא ניתן לכם. אם תתבוננו בדבר הזה, זה אחד הפלאים הגדולים ביותר שיש. יש פסוק בספר ירמיהו, שאני אמרתי אותו פעם לילדים שלי, הם פערו עליי עיניים. אבל אני אומר אותה גם לכם, ונראה אם אתם גם כן תחשבו ככה. יש פסוק בספר ירמיהו שאומר ש... הניסים שנעשים בדורנו הם יותר גדולים מהניסים שנעשו ביציאת מצרים. אמרתי זה לילדים שלי, אמרו לי, אבא, למה, מה, איפה, איך, לא נקרא ים סוף, לא 10 מכות, לא דן צפרדי הקדים, איפה, לא ראינו. אמרתי להם יותר. אמרו לי, מה יותר? אמרתם, אתם רוצים דוגמה אחת או כמה דוגמאות? אמרו, תן דוגמה אחת, נראה. אמרתם, שאלתכם, מה יותר נס? שעם ישראל שומר על הזהות שלו כעם במשך 210 שנים, או שהוא שומר על הזהות שלו במשך 1900 שנה. תחשבו, מה יותר נס? לשמור על הזהות שלנו כעם. עם, לא משנה עכשיו אנחנו עם, מה עושה העם הזה. אתה עם, שומר על הנישואים, על זה, מפוזרים ב-102 מדינות. אבל שומרים על הזהות כעם. זה לא יותר פלא. זה לא נס גלוי. לא נס גלוי, אז פה באמת צריך, זו שאלה ממש חשובה. מה יותר נס? נס גלוי או נס לא גלוי? אתן לכם דוגמה יותר ככה חדה להמחיש. מה יותר נס? שים סוף נקרא או שים סוף כמו כל יום? אנחנו בדרך כלל נוטים לומר שים סוף נקרא, זה הנס. שהשמש עומדת ברקיע, זה הנס, נכון?
אבל בואו נתאר לעצמנו מצב שאנחנו אחרי קריאת ים סוף, רואים את ים סוף נקרא, כולם עושים וואו רציני כזה, ושרים את שירת הים, והכל בסדר, טופים, נכון? נשארים שם עוד יום, למחרת, באותה שעה, שוב נקרא ים סוף. שוב אנחנו שרים שירת הים, כמעט אותו ווליום, נכון? ביום השלישי גם נקרא ים סוף. נגיד גם נשיר, נכון? ואחרי החודש, מה יהיה? מה נגיד? כלום. מה? לא נגיד כלום, נכון? מה יותר נס? אם זה נקרא פעם אחת, נקרא 30 יום. זה יותר, נקרא 30, מבחינת האמת, מבחינת התחושה, נכון? פעם אחת זה וואו כזה רציני, אבל זה קורה כל פעם. שהשמש זורחת במזרח, וקוראת זה במערב, בול בזמן. זה לא יותר נס? אלא מה? התרגלנו. מה שהתרגלת, אנחנו נראה, לא, זה שהשמש זורחת, זה לא נס, זה רגיל. זה שיש פה כוס מים, זה רגיל. זה בכלל לא רגיל. למה שיהיה רגיל? אם אדם מתבונן, כן, אז הדברים שאין בהם שינוי טבע, הם לא פחות נס מהדברים שכן יש בהם שינוי טבע. אומר את זה רבי נתן אייבשיץ, הוא אומר את זה, זה גאונות, הוא היה גאון, אבל הוא אומר דבר מאוד חכם, הוא אומר, תסתכלו ותתבוננו, מתי נעשו ניסים ששונים מגדר הטבע? כשעם ישראל היה בשיא גובהו, בשיא ירידתו. מתי נעשו ניסים שונים מגדר הטבע, שהטבע משתנה? למשל, אליהו בהר הכרמל שיורד אש מהשמיים, עם ישראל היה בשיא גובהו, בשיא ירידתו. בשיא ירידתו. קריאת ים סוף הייתה שעם ישראל היה בשיא גובהו, בשיא ירידתו. בשיא ירידתו. כשעם ישראל נמצא בשיא ירידתו, אין ברירה, הוא לא מסוגל לקלוט נס טבעי. אז קוראים לו, תהיה ים סוף, אז הוא אומר, וואו, השם הוא אלוקים, נכון? אבל כשעם ישראל נמצא בשיא גובהו, למשל, חכמנו אמרו שיש הבדל בין פורים לבין פסח. פורים לעולם לא ייבטל. למה? כי בשונה נגיד מיציאת מצרים, שהשם קפה לנו רק כגיגית, בפורים השם לא קפה לנו רק כגיגית, כי אמרו וקיבלו יהודים עליהם בעזרם, ולכן לא התבטא לעולם. בפורים היה איזה נס שונה מגדר הטבע? היה משהו כזה? לא. אף על פי כן אנחנו אומרים על הניסים, על ניסי חשב וכל ימינו. בחנוכה, חוץ מהנרות, כן? שזה לא על זה אומרים את על הניסים. על הניסים נאמר על המלחמה. אתה אומר, היה איזה נס במלחמה? כלום. אף על פי כן אנחנו על הניסים, נכון? אומר רבי נתן אייבשיץ, כשאדם מסוגל להתבונן על נס של שמש זורחת, לא שהיא נעצרת בשמיים, זה מדרגה הרבה יותר גבוהה. הרבה יותר גבוהה. כי זה כל יום, וזה כל שעה משעות היום, וזה תמיד. לעומת קריאת ים סוף, שזה פעם אחת למתפעל, אחרי שחודש אתה כבר שגרה, אתה צריך לך משהו יותר מקסים, להביא לך קרקס, תתפעל. לא צריך לך קרקס, תתפעל. תתפעל מהחיים עצמם. כן? אבל זה לא הנס היחידי. תחשבו, בנות, מה יותר נס? לקבץ עם ממדינה אחת או מ-102 מדינות? מה? 102 מדינות, שפות שונות, תרבויות שונות, לבוש שונה, אוכל שונה, צורת חשיבה, הכל שונה. לא מדבר על אירופאים וספרדים. גם בין טוניסאים למרוקאים זה עולם אחר. לא מדבר על עיראקים ומרוקאים. שזה בכלל, תימנים, זה בכלל צבע אחר. כאילו, ופתאום אתה אומר, לקחת את כולם מכל המקומות האלה, תשים אותם במקום אחד, תעשה בסוף הפלוח, תחתנו ביחד. זה הרבה יותר נס מאשר מקום אחד. בקיצור, ספרנו באותה הזדמנות, אני חושב, 10 דברים פילים, שקורים בדורנו שלא היו ביציאת מצרים.
וכמו שאמרנו, נס שהוא טבעי הוא הרבה יותר פלא מאשר נס שהוא לא טבעי. אבל הוא מחייב התבוננות. בשונה מנס על טבעי, שאתה הכל, הכתוב, ראתה שבחה על הים, מה שלא ראה, גם שבחה יכולה לראות. אף אחד שלא, כאילו לא, לא משקיע בכלל איזשהו מאמץ רוחני בשביל להתבונן, הוא ראה את ים סוף, וואו, השם, כן, השם הוא אלוקים, זה אלי ואנווהו. לעומת המצב היום, שאנחנו כן, הרבה יותר התקדמנו, שיכולים לראות את זה בטבע, כן. גם הניסים בבית המקדש היו ניסים באמת טבעיים, לא ראו אותם. למשל, שלא הפילה אישה מריח בשר הקודש. שלא הקיש נחש בירושלים. שלא נראה זבוב בבית המטבחיים. זה לא נשת... כן, זאת אומרת, אין רוח. יש לך תמיד תירוץ. זה לא ניסים על-טבעיים. באמת זה נס. עצם העובדה שאתה... זה שהארץ הייתה שממה 2,000 שנה, ופתאום היא הכי פורחת בעולם. נתוני החקלאות בישראל, אני אומר לכם, כי אח שלי מנכ"ל משרד החקלאות, אז הוא אומר לי, בממוצע לדונם ישראל מפיקה פירות פי 3 מהממוצע העולמי. לא שליש יותר, פי 3, כן, מהממוצע העולמי. תנובת החלב בישראל היא פי 2 מה-OECD. OECD זה המדינות המפותחות בעולם, כן? פי 2 מצרפת, לא מדבר מ... התנובה פה היא לא נתפסת בכלל. לא נתפסת. מבחינת הכמויות, האיכויות, היא לא... אפשר לדבר על זה הרבה, אני לא רוצה לדבר על זה עכשיו, אבל אם אתה מתבונן, זה פלא. אם אתה לא מתבונן, זה נראה לך טבעי. אז אומר הנביא ירמיהו, התהליך שאנחנו עוברים אותו עכשיו, הוא הרבה יותר פלא ממה שהיה ביציאת מצרים. למשל, כשאנחנו נצחים את אויבינו, נראה לנו הכי טבעי, זאת אומרת, מה יש אופציה אחרת בכלל? גדלנו שזה ככה, נכון? אבל מה ככה? איך ככה? אני זוכר אותו ילד, ששת הימים. איך קמו 10 מדינות עלינו? אני זוכר, שאלתי את אמא שלי אז, אני זוכר... נשיא צרפת, אז היה לו איזה הסכם איתנו, והוא בגד, והוא עבר צד. אמרתי לי, אמא שלי, אמא, זה לא יפה, מה הוא עושה? היא אמרת לי, הוא חושב שאין לנו סיכוי, כי אם גם מצרים וגם ירדן וגם סוריה וגם לוב וגם סודן וגם עיראק וגם מרוקו וגם, עלינו, אין לנו סיכוי. יש להם נשק פי 10 יותר מאיתנו, יש שם נשק חדיש הרבה יותר מאיתנו, יש להם טנקים פי כמה מאיתנו. אז הוא אומר, למה אני אסתבך אם הצלם מפסיד? אני לחץ אדם לנצח. והיא מספרת לי את זה בשוויון נפש. אני אומר, אמא, מה זאת אומרת את זה? אז אנחנו המפסידים היום מנצחים? היא אומרת לי, אה, בסדר, אל תדאג. אני זוכר שהתקשרה לנו, הייתי איזה ילד, התקשרה לנו איזה דודה, בואו תבואו, אומר, אני אקחת לכם מקום, תגורו אצלי באנגליה. אמא שלי אומרת, לא, אין צורך, הכל יהיה בסדר. ומה יהיה בסדר? 10 מדינות קמות עלינו. גם התחושה, אני זוכר כילד, התחושה שיהיה, תחושה שאנחנו מנצחים. אתה לא מבין איך, אבל זה קרה תוך 6 ימים. איך? איך ניתוחי הקרב לא נתפסים? התרגלנו. איך בצפת 5 רדפו 100, פה בביריה? איך בצפת 1,500 יהודים מנסים 10,000 ערבים? איך זה קורה? התרגלנו. איך ביום כיפור תפסו אותנו לא מוכנים ויעפנו אותם? איך? זה יותר נס או פחות נס משמש בגבעון דום? כשמתבוננים זה יותר נס, כשלא מתבוננים זה נראה טבעי. סגור? זה צריך לעשות הרבה בהתבוננות. לא יודע, אמרתי לכם פעם, אני פעם בדקתי, סתם בדקתי לעצמי, כמה אטומים יש בפחק הזה שימלא אותו מים. לא, שתיוך מדי נשפח. כמה יש פה אטומים בפחק הזה? כמה מולקות יש פה? הרבה. מיליונים, כמה? כמה? המספר המדויק זה, לא מדויק לגמרי, זה 30,000
כפול מיליארד, כפול מיליארד. חובת. שכל אחד מהם בנוי בדיוק כמו השני, כן? וכולם נעים באותה מהירות, עם אותה חוקיות, עם אותה זווית בין, בין האטומים. זה לא פלא. לא כל כוס מים זה פלא מדהים שאנחנו שותים אותה ככה בדרך אגב. לא כל כוס צריכה ברכות עם כל ההתלהבות והנשמה. לא נדבר על מיץ תפוזים, נדבר על מים. לא נדבר על משהו יותר מתוחכם. הכי פשוט. יש אוקיינוסים אלוהים. זה לא יותר פלא מקריעת ים סוף. לא יותר פלא. אני פעם קראתי איזה מאמר על השמש, מאמר כזה לא מדעי לגמרי, כזה למה שנקרא מדעי להמונים. עמדתי פשוט נדהם. נדהם על הפלא הגדול שנקרא שמש, שנקרא שמש. יש בעולם, כמה שמשות יש בעולם? 24 אלף כפול מיליארד בערך. 24 אלף כפול מיליארד כפול מיליארד. מספר השמשות ביקום. יש מחלוקת בין 22 אלף ו-24 אלף כפול מיליארד כפול מיליארד, זה מספר השמשות ביקום. יש. כל כוכב זה שמש. כל כוכב, אתה מתקרב, אותו שמש. יש כוכבים מהירים, יש כוכבים לא מהירים, נכון? כמו במערכת השמש שלנו, יש שמש מהירה, ויש עוד איזה 11 או יותר של כוכבים שאינם מהירים. אותם אחר סופרים. סופרים רק את המהירים, מה שאנחנו רואים זה המהירים, כוכבי אור, נכון? הכוכבים המהירים, המספרם ביקום הוא כמו המספר שאמרתי. כל אחד הוא פלא. אנחנו מסתכלים כאילו, אנחנו אפילו לא תורכים להרים את הראש למעלה. אבל תתרח רגע להרים את הראש למעלה, וואו, איזה פלא זה. זה פלא מטורף. זה רלוונטי, נכון. מה זה רלוונטי? המספר. המספר הוא רק רלוונטי לראות ש... שאנחנו חיים בעולם מסודר. הרי יש... יש חוקיות למהירות הכוכבים, לגודל שלהם, למקום שבו הם נמצאים. כל כך זה חוקיות שאנחנו יכולים היום לחשב את הזריחה בעוד 200 שנה, או לפני 1,000 שנה. יכולים לחשב אותה כי זה ממש מדויק. והחוקיות שיש היום בעולם, ביקום כולו היא אחת. זאת אומרת, החוקיות שיש בכוכבים במערכת השמש היא כמו כל שביל החלב, כמו גם אנדרומדה, כמו גלקסיות אחרות. כל הגלקסיות ביקום הן לפי אותה חוקיות. זה מדהים, זה פתאום אתה תופס שהעולם הוא אחד. כל אבן שתבוא במטאורית מאיזשהו כוכב, אם תפרק אותה, תשים אותה תחת המיקרוסקופ, היא באותה חוקיות כמו סלע מכדור הארץ. ואת היקום פועל בחוקיות אחת, כל היקום בחוקיות אחת. זה מזכיר לנו משהו. וואו, זה באמת עולם אחד. זה באמת יקום שלם עם חוקיות אחת. אבל ההתבוננות היא מוציאה לנו איזה, וואו, איזה עולם גדול. ממילא, איזה אלוקים גדול. איזה עוצמות יש ביקום. אז איזה אלוקים גדול, גיבור. איזה עוצמה יש, רק לראות את ה... לחשוב על... רק על כדור הארץ, להזיז אותו קצת, ימינה, שמאלה. חתיכת סיפור, נכון? בוא נאמר, עזבו רגע את כדור הארץ. רק את הבניין הזה, מי שיכול להזיז? לא נגיד את הבניין, קי רק. כולכם תעמדו, תדחפו, יזוז? לא. את כל העיר העתיקה יש סיכוי? את כל ירושלים? את כל הארץ? את כל כדור הארץ? את כל... אתם יכולות? מישהו יכול? את כל כדור הארץ! ועוד מיליארדים כמותו. זה עוצמה, זה גודל. כשאתה אומר, כשאנחנו אומרים בתפילה האל הגדול, רק טיפה לחשוב על המספר, על ה... זה שנייה, לא הרבה. הגיבור, לחשוב על זה רגע, הנורא, איפה זה פוגש אותי, איך אני רואה את זה, מה אני רואה מתוך זה,
אני מסוגל לקלוט משהו מתוך זה? רק שומעים את המשפט הזה כל פעם בתפילה, על הגדול, הגיבור והנורא, תחשבו רק על מה שאמרתי עכשיו. עם הפקק הזה. כן? אבל זה, ההתבוננות במציאות היא פתאום מראה לנו שמלוא כל הארץ כבודו. לת אתר פנוי מיני, אין מקום ריק ממנו. אבל זה רק אם אתה מתבונן, אתה לא מבין לכאן, אתה אומר, מה יש בו? אין בו כלום, מה יש פה? זה בקבוק של מים, זהו, כאילו, מה יש פה? אבל ההתבוננות מראה את, את הפלא העצום שבכל דבר, כן? בשל זה מים, כל דבר, ברור. נחזור לסיפור שלנו, אמרנו שיש 13 בריתות, אז דיברנו על הקיום של עם ישראל, על ארץ ישראל, שאנחנו בחוש רואים איך זה מתיישם, כן? על כך שהתורה קיימת בעם ישראל, שזה בכלל פלא שאין כדוגמתו. רק נחשוב כמה פעמים העבירו את אבותינו על דתם, באיזה אמצעים אגרסיביים, הסבא והסבתא שלנו לדורותיהם, איזה מחירים שילמו. הרי אפשר להעריך באופן מאוד פשוט שלפחות שלושת רבעי מהכיתה פה הם צאצאים של מגורשי ספרד שעברו דרך מרוקו, דרך פולין, דרך אמסטרדם, דרך טורקיה, דרך מצרים, דרך אלג'יר, טוניס, כל מי שעבר מהמקומות האלה זה מגורשי ספרד בדרך כלל. גם המשפחה שלנו מגורשי ספרד. אנשים שוויתרו על הכל. על הכל, זה רכוש, זה בתים, זה הכל, זה הכל, הכל, ושקנו את החיים שלהם. כדי לשמור על האמונה. וזה אחד, אירוע אחד שאנחנו ככה מול עינינו. יש הרבה אירועים כאלה. יש כאלה שלא עמדו בזה. גזרות אנטיוכוס, גזרות הרומאים, גזרות היוונים. איזה גזרות עברנו? איפה לא עברנו? הנושא המשהד, לא לפני הרבה זמן. איפה לא? איפה לא? ויהודים... בהצדעה זה המילה הכי קטנה, זה כלום, מה שתגיד זה הכבוד שאנחנו אמורים לתת לאבותינו שהם עמדו על זה, אבל זה ברית, אלוקים קראת איתנו ברית על זה, ואני זאת בריתי אותה אמר השם, רוחי אשר עליך ודברי ששנתי לפיך לא ימושו מפיך, מפי זרעך ומפי זרע זרעך, אמר השם מעתה ועד עולם, זה לא ברית עם כל אחד, אדם יכול להתנצר, להתאסלם, אבל כעם עם עם זה קיים. אנחנו רואים בחוש איך זה יתיישם בימינו. אז זה אחת מהבריתות שאלוקים קראת איתם. כמה אנחנו כבר רשום אצלכם? כמה בריתות? מה? ארבע. מה? עם ישראל קיים. שלא יעזוב אותנו. ארץ ישראל. שהתורה קיימת בתוכנו. מה יש עוד בריתות? למה אלוקים עוד קראת איתנו ברית? מה? שהשכינה תהיה איתנו. כן. שהשם אשרה שכינתו עלינו. אבל יש עוד ברית מאוד פלאית. יש כמה? אמרנו 13, נכון? אנחנו מזכירים אותה בסליחות, מי שקם לסליחות. בוודאי ביום כיפור, בתפילה, זה יג מידות. שעם ישראל חטא בחטא העגל, משה רבנו מתפלל לקדוש ברוך הוא, אומר לקדוש ברוך הוא, הנה אנוכי קוראת ברית. מה הברית? שלוקים מכפר על העוון של עם ישראל. חטא העגל, שזה חטא חמור, כי הוא אומר, אני כל כך אוהב אותם, שגם אם יטעו מה שיטעו, פה, בהזדמנויות אחרות, אני כל כך נושא עוון ועובר על פשע, אל רחום וחנון, אל רחפיים ורב חסד ואמת. אני דן אותם בכף זכות ולא בכף חובה. כן? יש לזה, לברית הזאת הרבה ביטויים של הקדוש ברוך הוא, שהוא זורק לנו מים טהורים, מוטהרתם, שהוא מטהר אותנו, שהוא שותף בתהליך התשובה שלנו. את רוח התומה האוויר מן הארץ, ומה לשם את עורלת לבבכם,
כן? יש הרבה ביטויים שמשמעותם שהקדוש ברוך הוא שותף. והסירות יתלהב האבן מבשרכם, תתכם לב בשר. הקדוש ברוך הוא אומר, אני עוזר לכם להתנקות מכל הקליפות, איך שתקראו לזה. וגם על זה יש נחרטה הברית. בעקבות חטא העגל, בתפילת משה רבנו. כן? אז אנחנו כבר נמצאים ב-6, נכון? על מה נחרטה עוד ברית? אז יש ברית נוספת שהיא כתובה בפרשת עקב. שם כתוב, והיה עקב תשמעו את המשפטים האלה, ושמרתם ועשיתם אותם, ושמר השם לוקח עליך את הברית ואת החסד אשר נשבע לאבותיך. ומהי הברית? כתוב שם. מה? ממלכת כהנים וגוי קדוש. כתוב, ואהבך. ואהבך, אומר רש"י, יש ברית של אהבה. לא די בכך שאלוקי אומר, אתם קיימים וכו', אבל אני פה, אתם שם. יש ברית גם שתיווצר בינינו אהבה. זה לא, הוא מלך, אנחנו עבדים, עושים מה שאתה אומר, שלום. לא, יותר מזה. ואהבך, ואהבת את השם אלוקיך. על זה נכרתה ברית. ברית של אהבה. הנה אני בריתי איתך. על זה נכרתה ברית. כן? יש ברית על הברכה של עם ישראל. כן? וברכך. שתהיה עם עשיר. שתהיה עם מבורך. שלא תהיה עם נכשל, עם עשיר, וירבך, שהריבוי הטבעי של עם ישראל יהיה פלא ביחס לאומות העולם. לא זוכר אם דיברנו על זה פעם, אבל זה באמת אחד הפלאים שיש. שווה לדבר על זה פעם ככה שיעור בפני עצמו, אבל יש בעולם, אני ראיתי פעם, טבלה שיש בה 180 מדינות. כן? ויש לטבלה הזאת שני צירים. ציר אחד זה מספר הילדים. הממוצע שיש לאישה. יש אחת, שניים, שלוש. כדי שמדינה תישאר באותה רמת אוכלוסין, צריך שיהיה לכל אישה בממוצע 2.1 ילדים. עד כאן ברור? הציר השני זה ההכנסה הממוצעת של המדינה. קוראים לזה תל"ג, נכון? כמה התל"ג לנפש? אז נגיד ארצות הברית זה 50,000 דולר לנפש. נחשבת אחת העשירות בעולם. כן? נגיד סוריה, זה 500 דולר לנפש. פשוט הפלסטינאית, 1,500. כן? צרפת, 38,000 דולר. טורקיה, 6,000 דולר. פחות או יותר, ישראל? ישראל? לא הכי הרבה. לא. ישראל זה למעלה מ-40,000 דולר. במילים אחרות, עקפה את צרפת, עקפה את אנגליה, עקפה את יפן, עוד מעט עקפת את גרמניה. היא כל הזמן בתהליך עלייה. התל"ג של ישראל הוא בין העולים. עכשיו, אם אתה מסתכל על הטבלה, תחשבו שיש לכם טבלה, פה כל הקיר המאחורי הוא טבלה, ככל שאתה עולה בגובה, אתה הכנסה גבוהה, כן? ככל שעולים לציר, זה מספר ילדים, כן? ברור הטבלה איך היא נראית? ברורה הטבלה? יש ציר ילדים, יש ציר הכנסה, והכל מדינה ממוקמת בנקודה אחת המפה, שהיא הצלבה של שני הצירים. ברור? נגיד מדינה כמו איראן, אז היא, יש מספר ילדים לאישה ממוצע זה 1.5, כן? בין הנמוכות בעולם, והכנסה לנפש 5,000 דולר. אז היא נחשבת בפינה, הפינה שם, כן? זה נמוך מבחינת הכנסה ונמוך מבחינת ילדים.
ניגריה, יש שם 7 ילדים ממוצע לאישה, אז זה נמצא נגיד בקצה ההוא. אבל הכנסה מאוד נמוכה גם כן, 300 דולר לנפש. בממוצע בעולם, המדינות מתחלקות ל3. רוב המדינות, העניות יש להם 4 ילדים. העשירות, יש 100 ילדים. זה ממש מתחלק בצורה חדה וברורה. כן? זה ברור. יש מדינות שהן גם עניות וגם עניים ילדים. כמו שזכרתי, איראן. איראן היא גם ענייה וגם עניים ילדים. מספר הילדים הנפש הוא כל הזמן בצניחה. אין בעולם מדינה, אין בעולם מדינה שהיא גם עשירה וגם יש הרבה ילדים. אין דבר כזה. פשוט אין. אין דבר כזה. חוץ מישראל. חוץ מישראל, אין דבר כזה. אין, אתה מסתכל בגרף הענק הזה, אתה מחפש מישהו שנמצא באיזה מרחק מישראל, משהו לי, אין ליד, אין ליד, אין כלום ליד. אף אחד לא ליד. בודדת, ככה, זה הבטחה אלוקית. ותבחה וירבך מאבותיך. על הדבר הזה נחרטה ברית. גם על זה, גם על זה, וברכך וירבך. אלוקים קראת על זה ברית. נשבע על זה בעקדה. הפלא שאנחנו עומדים פה עכשיו, זה פלא גדול. אלוקים מבטיח את זה לאברהם אבינו לפני 4,000 שנה, את כל הדברים האלה, והם ייחודיים בעולם. אין דבר כזה בעולם. ייחודי בעולם, והייחודי הזה קיים היום. זאת אומרת, גם אם אדם, נגיד, בא עם ספקות באמונה, יש אלוקים, אין אלוקים, יש תורה, אין תורה, אמת, לא אמת, תסתכל על זה ותראה. זה פשוט שוק. אין דבר כזה. אין בעולם תופעה דומה לקיבוץ גלויות. אין דבר כזה. שאומרים לנו לפני 3,000 שנה, שיהיה קיבוץ גלויות מכל קצוות תבל, אף אחד לא מאמין שזה יכול לקרות, וזה קורה. ואין לזה אח ורע באנושות, אין דבר כזה. לכל אורך ההיסטוריה לא היה דבר כזה. לא היה. לא היה מצב שבו הארץ הייתה מבורכת, הופכת להיות שממה, מנסים לראה, לא מצליחים, והופכת להיות תלו של ברכה. אין דבר כזה. אין עם שנשאר עם האמונה שלו מאז ועד היום. אין. אין, אין דבר כזה. פשוט אין, במיוחד לא אחרי רדיפות כל כך קשות. אין דבר כזה. לא קיים. לא קיים, פשוט לא קיים. פה זה קורה. אבל הפלא הזה של ההצלבה של שני הנתונים שאמרתי לכם, אין דבר כזה. תבדקו 180 מדינות. לא היום, לא היה, לא יהיה גם כנראה. על הדבר הזה נחרטה ברית, וזה קורה לנו מול העיניים. כן? יש, עד כאן אמרנו, הבריתות שקיימות, יש עוד דברים שנחרטה עליהם ברית. מה? כהונה. על כהונה נחרטה ברית, כן? זאת ברית שנחרטה עם אהרון ובניו, וזה גם כן אחד הדברים המופלאים עד היום. אנחנו יודעים מי הכהנים בעם ישראל. זה לא יאומן, אתה יכול להגיד, זה צאצא של אהרון הכהן. פלא. אתם מכירות כולכם ודאי את המחקר הגנטי שנעשה על זה, לפני כמה שנים, שמצאו אצל כל הכהנים בעולם, כן, אותו גן. יש גן שזה גן, כנראה של אהרון הכהן, שהוא נמצא אצל כל הכהנים בעולם. גן הכהנים זה נקרא. פלא. זאת אומרת, זה דבר שנשמר 3,300 שנה. נחרטה על הברית. ברית מלך זה נקרא. ברית... יש גם ברית על מלכות בית דוד, כן? אלוקים קראת עם דוד ברית. זה לא אומר שלא יהיו מלכים אחרים. הוא אומר, המלוכה תחזור לך, כן? אנחנו חיים את זה ומצפים לזה ומתפללים לזה,
ובונים על זה. מה זה בונים על זה? אנחנו אומרים, אנחנו רוצים מלך שהוא גם הגון וגם ישר וגם נקי וגם ענב וגם עוצמתי וגם מאיר פנים וגם משורר וגם, הוא לא חיית טורפת. עכשיו אנחנו, אין לנו, אנחנו לא מכירים את דוד, אבל אנחנו באמת העם היחידי, אני חושב, בעולם שמגדל חיילים באופי הזה. כן, לא מגדל חיילים שיהיו חיות. שכותב הרמב"ן, אומר, בנוהג שבעולם, במחנה הצבא עושים כל תועבה. וזה, לצערנו, דבר ידוע, כן? לא רק תגידו האומות הכי הפראיות, גם האומות המתורבתות. יש, יש תיאור, לא נעים, אבל תיאור ידוע, שבסוף מלחמת העולם השנייה, כמעט כל הנשים והנערות בגרמניה נאנסו על ידי על ידי חיילים האמריקאים והרוסים. זה מה שהיה. טורף. אבל יש איזו לגיטימציה כזאת. כאילו, חייל, הוא כבר רוצח, אז כבר הותר הכל, אז הוא יכול לשדוד, לקחת, הכל, בא מה שבא לו. כן? התורה מחנכת אותנו להיות בן אדם. גם אם אתה במלחמה ובסערת מלחמה וכל מה שקורה סביבך, אל תאבד את צלם אלוקים שלך. יותר מזה, מצפים ממך, השם אלוהיך מתהלך בקרב בחניך ונשמרת מכל דבר רע, גם מדיבור רע. אל תרשה לעצמך להשתלח כשאתה חייל. עכשיו, צהל עובד על זה, ואני חייב לומר לכם שזה פלאי, כיוון שבעולם זה לא כך. ובטח לא בעולם שסביבנו. אנחנו מגדלים אנשים לאור הדגם של דוד. מגדלים את זה עד היום, שזה שוב, פלאי בעולם, פלאי ב... לא מדבר פלאי היום, פלאי לפני 1,000 שנה, לפני 2,000 שנה. הדמות הזאת. על זה נחרטה הברית. על מה עוד נחרטה הברית? אז כמה ריתות יש לנו כבר? 10. על מה עוד נחרטה הברית? מה? הכל זה ברית אבות. הכל זה ברית שנחרטה עם האבות, והיא ברית שיש לה פרטים. וזה סוג, זה ההסכם בין השם לבינינו. על מה עוד נחרטה הברית? אז כן, יש נחרטה הברית על שלום עולמי, על כך שיש שלום בעולם כולו. ברית, הברית הזאת נחרטה עם פנחס, זה מופיע בספר יחזקאל, פרק ל"ז, הנה אני נותן לו את בריתי שלום. וביחזקאל כתוב, שהוא אומר, כולנו מכירים את לא יישא גואל גואל חרב, ולא התמודדות מלחמה, ואנחנו בתהליך שאנחנו יכולים לראות את זה. היום העולם הוא נע לקראת שלום עולמי. נע, לקראת שלום עולמי. איפה רואים את זה? העולם היום לא נותן. היום העולם שם יד, חונק על את הצוואר של כל מי שמנסה לערער את השלום העולמי. לא נותן. איראן מנסה, חונקים אותה. העולם כולו. קים איל ג'ונג רוצה, חונקים אותו. לא נותנים לו. כן? יש הסכם סלט אחד, נחתם בשנת תשנ"ב, מסגרתו פורק 80% מהנשק הגרעיני בעולם, הנשק הכימי והנשק הביולוגי. מה שנקרא נשק להשמדה המונית. 80% פורק. מטורף. כי העולם מבין, לא רוצה יותר מלחמות, לא רוצה יותר שפיכות דמים. זה לא מה שהיה פעם. פעם זה היה הפוך. אנשים היו ססים על הקרב, סתם. בשביל מה? בשביל מה לכבוש את העולם? יש סיפור בגמרא על אלכסנדר מוקדון, שגמרא מספרת שכבש פה, בשביל מה אתה כבש? כאילו, מה חסר לך? כמה אתה צריך לאכול? מה אתה עוד צריך? כאילו, מה חסר לך ביוון? מה, היוון לא מספיק לך? לא, אני רוצה שיהיה לי פה ויהיה לי שם, בשביל מה?
בשביל מה אתם צריכים לשלוט על 127 מדינות? בשביל מה? אבל זה היה מין שיגעון עולמי כזה. הטורקים, האנגלים, הצרפתים, הבלגים, היה... כל אחד היה לו רצון שיהיה אימפריה. בשביל מה? כל דבר כזה זה כרוך בשפיכות דמים מטורפת. כשאלכסנדר מוקדון כבש את העולם, זה לא כבש אותו עם פרחים ועם... ועם חיוכים. זה הרבה נשחטו, הרבה ננסו, הרבה נטבחו, הרבה נשדדו בשביל זה. אבל הוא רצה. היום זה לא לגיטימי בעולם. אין דבר כזה. לא ייתנו לבן אדם, לא ייתנו שום דבר כזה. העולם רוצה שלום. אז נכון שלא כל העולם עדיין שלום, פיגועים יש פה ושם, אבל מי שמסתכל ככה במרחב רואה את התנועה של העולם. ועל זה נכרתה הברית. ואנחנו רואים בחוש איך זה מתקיים. בסדר? יש עוד דבר שנכרתה עליו ברית, זה על המימד של עם ישראל באנושות. קרא לכם את הפסוק שנאמר לאברהם אבינו, שוב בברית המילה, וזה גם דבר שאנחנו יכולים לראות אותו בעיניים. שם כתוב, הנה, אני הנה בריתי איתך, והיית לאב המון גויים. כן? וגם בהמשך כתוב על שרה, אותו דבר. ברכתי אותה, וגם נתתי לך ממנה בן, וברכתיה והייתה לגויים מלכי עמים ממנה היו. ובאמת אנחנו מכירים את זה עד היום, שעם ישראל הוא עם שכל תנועה שלו היא מזיזה את העולם. כל תנועה מזיזה את העולם, זה יש לכל, אנחנו יושבים כאילו על איזשהו, על מוקד העצבים העולמי. אני זוכר שהייתי פעם עם אשתי בשבת בחברון. כמה יהודים חיים בחברון? כמה משפחות חיות בחברון? 80. אה? 80. כמה? 80. 80 משפחות. על הבתים בחברון היו ישיבות במועצת הביטחון, יותר מעל ערים, יש בעולם ערים שיש בהם 10 מיליון תושבים, 5 מיליון תושבים, אף אחד מכם אף פעם לא שמע עליהם. תסתכלו פעם בגלובוס, תראו. ערים בסדר גודל ענק של 10 מיליונים או מיליונים רבים. אף אחד לא שמע, אף אחד לא יודע, אף אחד לא... זה אף פעם לא עלה לדיון באום, הוא ודאי לא במועצת הביטחון. אבל כל בית פה שזז, כל צריף, כל קרבן, כל מרפסת, פתאום כל העולם מתעניין. למה זה מתעניין? כי יש לנו ברית שאומרת, חביבי, אתה אב המון גויים. אתה תהיה מוקד לטוב, ולהפך, לעולם. אתה יכול, אתה אחראי, אתה, יש לך השפעה עולמית באמונה על כל העולם, אנחנו מכירים את זה. בהבנה שאדם מוצא למלוקים, אנחנו מכירים את זה, העולם זז ממקום אחד למקום אחר. כן? בלהעביר את כל השבע ביצות בני נוח לעולם כולו, העולם היום אימץ אותם, להעביר את המשפט לעולם, להעביר סדרה שלמה של דברים שאנחנו לא נחזור על כולם עכשיו, כי הזמן קצר, אבל זה קורה. יש לנו שליחות ושיח עם האנושות. אתה לא עם לבדד במובן הזה שאתה אין לך חוסר אכפתיות, אלא להפך, אתה כמו לב באיברים. זה דבר שנכרתה עליו ברית, והוא דבר שקורה. אנחנו כמה הגענו ל? 12? השבת גם נחשבת ברית. מבול זה כבר לפני. אבל השבת, כן? השבת זה דבר שנכרתה עליו ברית. והמשמעות היא שכשאתה שומר שבת, אתה זוכה לקבל את הקדושה של השבת. וזה דבר פלא. עכשיו, כל ברית היא הדדית. תני, התורה נכרתה על הברית, זה גם מחייב אותך. הארץ נכרתה על הברית, זה גם מחייב אותך. קיום האב נכרתה על הברית, זה גם מחייב אותך. שבת נכרתה על הברית, זה גם מחייב אותך. זאת אומרת, זה הדדית.
בכל דבר הזה יש הדדיות. כמו טבעה של ברית, שיש בה הדדיות. והדברים האלה הם ליבת החיים של עם ישראל. והפלא, שאתה רואה אותם מול עיניך עד היום. תחשבו, עולם שלא ידע מה זה שבת. היום אימץ לעצמו שבת באופן של שישי, של ראשון, של חלקי, לא משנה. היום עולם, גלובוס שלם, אימץ את השבת. לפני עם ישראל, שום דבר, אף עם בעולם לא הכיר את המושג הזה בכלל. חיו ברצף, עבדו ברצף. עכשיו, אין בעולם שום דבר שנותן אינדיקציה לשבת. זאת אומרת, לחודש, כל חודש זה למעשה תהליך של ירח. בכל מקום בעולם שיסתכל, תראה מתי המולד. המולד של הירח, ידוע, כפתי, תתבי, תשצג, כל אחד יכול לראות. שנה זה גם דבר שכל אחד יכול לראות. זה מסלול של כדור הארץ סביב השמש, הוא מסיים אותו בשנה. 365 יום ורבע ועוד עוד כמה שעות. ידוע, זה דבר קבוע. אבל מה שלא קבוע, זה שבוע. איפה יש שבוע בירח, בשמש, באיזשהו כוח? אין. יש משהו שהוא שבוע? אין, תחפשו, אני לא מצאתי. אבל זה עולמי. עם ישראל אימץ את השבוע של עם ישראל. שהעולם אימץ השבוע של עם ישראל. אימץ בצורה שלו, באופן שלו, אבל אימץ. 13 דברים שנחרטה עליהם ברית, אנחנו יכולים לראות אותם בחוש עין בעין, רק טיפה התבוננות, והם מלווים אותנו, וכנראה גם מלוו אותנו בשנים הקרובות. יהיה רצון שנזכה באמת, לחוות, להיות, לראות איך זה מתיישם. שנה טובה ומבורכת.